אומרים בתפילה בראש השנה, היום הרת עולם, היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי העולם, אם כבנים אם כעבדים. אם כבנים, רחמנו כרחם אב על בנים. אם כעבדים, אם כעבדים איננו לך תלויות וכו'. מה פירוש היום הרת עולם? זה התפילה שכל יהודי אומר אותה כשעומד לפני הקדוש ברוך הוא. פירוש פשוט, הרת עולם זה בריאת עולם. היום בריאת עולם. למעשה העולם נברא לא בראש שנה, העולם נברא בכ"ה באלול. כל יום נברא כל העולם, האדם נברא בראש שנה. אם יש אדם יש עולם, אם אין אדם אין עולם. אז כל מה שנברא, כל הבריאה כולה מסביב, אם אין את האדם, ומה זה האדם? שידע ויכיר שבורא עולם הוא המלך ומלכותו בכל משלה. אנו אומרים מזמור ליום השישי תמיד, השם מלך גאות לבש. השם מלך, מתי נקרא מלך? כשברא את האדם יום שישי. זה המזמור של יום שישי. פירוש שני, יום הרת עולם. הרת זון הריון. אישה בהריון בדרך כלל לא יודעת, עובר עליה מחשבות, בן, בת, עובר בריא, שלם, איך יצא לאוויר העולם. האדם עומד לפני הקדוש ברוך הוא במצב כמו עובר בהיריון, היום הרת עולם. מה יצא, מה יהיה? כל השנה כולה, כל מה שקורה לדעת, הכל עובר לפני בורא עולם ביום הזה. ואנו עומדים עם אחריות על עצמנו, על המשפחה, על הילדים, על הכל, ועל כל עם ישראל. פותחים את התפילה בראש שנה, אחות קטנה תפילותיה. ככה הפתיחה של ראש שנה, לפני ערבית. אחות קטנה, היא קטנה, אבל מה הכוח שלה? תפילותיה. התפילה זה הכוח. בואו נראה מה כוחה של תפילה. הגמרא אומרת, יום הכיפורים כהן גדול נכנס למקום הכי מקודש שיש במקדש, הוא נכנס לקודש הקודשים, הכהן הגדול, ושם הוא מתפלל תפילה קצרה, לא תפילה ארוכה. למה? הוא נמצא לבד, כולם מחכים, ממתינים לו לראות מה יקרה, שהוא יצא שלם ולא ימות באמצע. והכהן מתפלל תפילה קצרה. מה הוא אומר בתוך התפילה שלו? הכי מתומצתת שאמרו. ריבונו של עולם, הוא מבקש ממנו, אל ייכנסו לפניך תפילתם של עוברי דרכים בשעה שהעולם צריך לגשם. דהיינו, עולם צריך לגשם, יש בצורת, אין מים, כולם צריכים גשם ועושים סליחות ותפילות, בורא עולם, אנא, תוריד גשם. אם אין גשם, הארץ והעולם והיקום נמצאים בעיה. מתפללים כל עם ישראל, והשם שומע תפילה ומוריד גשם. באמצע הדרך עובר יהודי עני, אין לו מטריה, אין לו מחסה, ונרטב מהגשם, מרגיש שגשם עליו, ואומר, אנא השם, תעצור את הגשם, אני לבד לא יכול, אין לי מקום אחר. מה עושה הקדוש ברוך הוא? שומע את התפילה של האדם הזה, היחיד, העני הזה, ויעצור את הגשם, כי זה מפריע לו, וכל עם ישראל צריכים לגשם הזה, לא יקבלו. אומר כהן גדול, אנא השם, אני מבקש ממך בורא עולם, אל תשמע, אל ייכנסו לפניך תפילתם של עוברי דרכים בשעה שהעולם צריך לגשם. בלי תפילה של כהן גדול היינו מקבלים את התפילה של האדם הזה? מה ההיגיון? איך זה מסתדר בכלל?
אדם יחידי מתפלל ויכול כנגד עם ישראל כולם. התירוץ הוא פשוט, רבותיי. כשהאדם מרגיש על בשרו, כשאדם יודע שהוא מתפלל על עצמו, לא על אחרים, כשהוא יודע שהחיים שלו תלויים בזה, אז הוא מתפלל מעומק הלב. תפילה כזאת יש בכוחה להכריע את התפילה של כל עם ישראל, והתפילה שלו היא תעלה למעלה והיא תעצור את הבקשה של עם ישראל. קראתי בכל לב ענני השם. מצאנו עוד מקום מאוד מעניין על כהן גדול גם כן. כתוב אדם שרוצח בשוגג, אדם שבמקרה רצח מישהו בלי כוונה, הרג מישהו, לא התכוון בכלל, זרק אבן, פגעה באדם, נכנס. כתוב בתורה צריך לברוח, לגלות לעיר מקלט. והוא יושב בעיר מקלט, אותם הרוצחים בשוגג כמה זמן? אדמות הכהן הגדול. כשהכהן הגדול ייפטר מהעולם, זה נקרא חנינה, יצאו מהעיר מקלט. מה הוא אומרת? אמותיהם של כהנים גדולים היו מביאות כל יום, הולכות, האמא של הכהן הגדול, מביאות להם לחם ומים, לאכול ולשתות לאותם כהנים, לאותם רוצחים. ולמה? כי כל יום אחרי תפילת מנחה בצהריים וגם בבוקר, כל אלה שהם רוצחים בשוגג, יודעים שהם יוצאים לחופשי כשהכהן הגדול ימות, הם עושים מי שברך בגדול. מה מי שברך? שהכהן ימות. כשימות, יצאו לחופשי. אז האמא שלו באה אליהם, תראו, תאכלו, תשתו, תרחמו על הבן שלי, ואל תתפלו עליו שימות. בואו נראה מה יש כאן. כהן גדול, שזה האדם הכי בעל דרגה ושלמות שהגיע בעם ישראל. כהן גדול, הוא כהן קדוש, הוא חי. עומד רוצח בשוגג, שכתוב מי שרוצח זה לא סתם, אם דרכו התגלגל סימן שהוא חייב. גם בהלכה כתוב, בהלכה, כהן שרצח בשוגג, דרס, יש לו בעיה לעלות לדוכן אפילו, לא פשוט. רוצח בשוגג זה פגם, זה לא סתם מקרה. ועומד אדם כזה שהוא נקרא בשפל המדרגה בגדר, הוא מתפלל על כהן גדול, וזה יכול להועיל, יכול לפגוע בכהן הזה, הכהן יכול למות. צריכים את האמא שלו, של הכהן גדול, לבוא לבקש עליו רחמים. למה? איך זה מסדר? אדם שנמצא בתוך בית סוהר, בעיר מקלט, אדם כזה שנמצא בעיר מקלט, כשהוא מתפלל לבורא עולם, הוא מתפלל מעומק ליבו. כשהאדם מתפלל מעומק הלב לקדוש ברוך הוא, לא משנה מה הוא ומי הוא, גם שהוא נקרא רוצח בשוגג, כואב לך, צועק, השם שומע. שומע תפילה, עדיך כל בשר אבו. קשה לנו להבין את המשקל. עומד כהן גדול, כהן גדול עומד עם כל ההדר שלו, כל הגדלות שלו, ועומד רוצח בשוגג בעיר מקלט מתפלל, ויכול לפגוע בו. למה? כשהתפילה היא מעומק הלב, השם שומע את זה. מצאנו מקרה שלישי מאוד מעניין גם כן בתורה, צריכים עוד מושגים בתורה לדעת איך זה מסתדר יחד. אברהם אבינו, שהיה האדם הראשון בעולם שהביא והשריש את האמונה בקדוש ברוך הוא, נקרא שמו אברהם העברי. למה העברי? לשון כל העולם בעבר אחד, צד אחד, והוא עבר שני. אברהם העברי השריש את האמונה בעולם שלנו כאן, יש מלכותו בכל משלה. ובורא העולם אומר לו לאברהם, תראה, סדום ועמורה, איזה עיר נוראית, עיר שעושים מה שרוצים, עיר בלי הפסקה, עם תאוות, די, אני רוצה אותם לחסל. אברהם עומד בתפילה, בורא העולם, אולי יש 50 צדיקים בעיר, יצליחו אותם להגן על העיר, ו-45, 40, 30, 10 צדיקים, ואין. אין אפילו 10 צדיקים, נחתם פסק דינם למוות. דום ועמורה, אברהם לא הצליח לעצור את הגזרה. טוב,
מלאכים יורדים, הולכים לסדום, באים ללוט, תורה מספר את הסיפור המפורסם, באמצע הלילה קרה מה שקרה, אמרו לו, אנחנו הופכים את סדום, בוא נצא בחוץ. דרך אגב, כתוב בתורה של הפסוק, והתמהמה. מה זה והתמהמה? אמצע השיחה שדיברו איתו, אנחנו מלאכים, באנו לכאן, את סדום להפוך. אמרו, תחכו כמה דקות, מה אתם רוצים? מה אתה רוצה, לוט? אמר, יש לי במחסן למעלה, מזוודה עם כסף, אני רוצה את זה להוציא. והתמהמה. תראו איפה האדם מפוצל, פיצול אדיר, כל היקום, כל סדום ועמורה נהפכת. ועל מה הוא חושב? על המהפך הכלכלי שלו. מה עם הכיס שלי? זה האדם. בכל אופן, יוצאים בחוץ ככה במהירות, לוט ואשתו, יוצאים במהירות בחוץ ככה בריצה. אמרו לו, תמהר. אמר להם לוט, יש לי לכם בקשה קטנה. מה יש? יש עיר אחת פה נקראת מצער. עיר אחת מערי סדום שהיא כבר הייתה לפי הכיוון צריכה להפך, תשאירו אותה, אני מתחנן. אמרו לו, טוב, נשאיר אותה. אז לא תצליח להשאיר עיר אחת, מה שאברהם לא הצליח בתפילה שלו. ולמה? כשהאדם מרגיש, כשאתם יודע שבתפילה שלו הוא נמצא בבעיה, לא אחר נמצא בבעיה, יכולה להועיל התפילה שלו מעומק הלב יותר מאשר כל אדם אחר. יש בתהילים שלושה פעמים תפילה. תפילה למשה איש האלוהים. תפילה למשה. תפילה לדוד, זה מלך. ותפילה לעני כי יעטוף. ולפני השם ישפוך שחו. כמו חכמנו, איזו תפילה יותר חשובה ומגיעה למעלה. תפילה למשה, דוד אותו עני שהוא לא מלך והוא גם לא מנהיג. הזוהר כותב, התפילה הכי עליונה זה תפילה לעני כי יעטוף, ומה הסימן? ולפני השם ישפוך שיחו. היא מגיעה התפילה עד בורא עולם, לא נעצרת באמצע. מה זה כי יעטוף? מה זה תפילה לעני כי יעטוף? אומר הזוהר הקדוש, קודם שמתפלל את התפילה שלו, תגיע למעלה, יש לו הרבה מחשבות באמצע על תפילה, משהו אישי, דברים אחרים. תפילה שעוברת קצת ניפוי, רואים שלא מתאימה התפילה להגיע למעלה. השם נמצא בשמיים, מחכה שהתפילות שלנו תעלו למעלה. כולם יש להם בעיה בתפילה, לא תפילה רצינית. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? פתאום שומע, יש תפילה של עני. העני הזה, תפילה שלו מעומק הלב. מה עושה הקדוש ברוך הוא? לוקח תפילה שלו ומכניס בה את כל התפילות של אחרים ועוטף אותה בתפילה שלו ומעלה אותם למעלה. תפילה לעני כי יעטוף, השם עוטף בתפילה של העני את כולם לפני השם ישפוך שיחו. מאוד מעניין באותה הגדרה, זה הקדמה טיפה לראש השנה, לדעת מה זה נקרא תפילה. משה רבנו במדבר, אהרון ומרים דיברו על משה, דיברו עליו לשון הרע, ומי שדיבר לשון הרע מקבל צרת, מוציא שם רע, זה מצורע. מרים דיברה על משה רבנו והנה מצורעת כשלג. עומד אהרון אומר למשה, משה אחי, אחותנו תראה איך היא נראית, תרפא אותה, תן לה רפואה. צועק משה, אל נא רפאנה לה. תפילה קצרה לא יאריך בכלום, ובכולי ובכולי. שאלו חכמנו, למה אהרון לא התפלל על מרים אחותו שהיא מצורעת? למה אומר משה אתה תתפלל? למה לא אהרון? איפה אהרון נמצא? קשה להגדיר, אבל תראו מה שאמרו חז"ל. מרים קיבלה צרעת, זה כאבים וזה הרגשה נוראית. משה רבנו פעם הרגיש בעצמו איך נראה אדם מצורע. כשהשם דיבר איתו בהתחלה, לך למצרים, תגאל אותם, תוציא אותם, אמר לו, הן לא יאמינו לי, לא יאמינו לי, העם הזה. אמר לו, אתה מוציא שם רע על בניי? הם מאמינים בני מאמינים. שים אתך בחיקיך, אמר לו השם, משה מוציא, והנה מצורעת. משה הרגיש חצי שנייה איך נראה ואיך מרגיש אדם שקיבל צרעת. כשאחותו קיבלה צרעת,
הוא ירגיש מה זה. הוא מתפלל עליה כי הוא ידע, בדיוק ירגיש. אהרון הכהן עם כל מה שהגדות שלו, אבל לא חווה את ההרגש הזה, איך נראה אדם עם צרעת. רופא שיניים שלא סבל בעצמו כאב שיניים, לא סבל. בא אליו אדם, כואב לי השן. הוא אומר, תירגע, זה כלום, מה אתה צועק? אומר לו רופא. כל מה זה כאבים. אבל אם הוא ירגיש בעצמו פעם איזה כאב ככה טוב, עבר טיפול שורש, כל מי שיבוא אליו עם טיפה צעקות, נכון, תשב, תירגע, אני מבין אותך. למה? מה זה אני מבין אותך? מה קרה לפני כן? לא הבנת? כי לא הרגשת בעצמך. כשאדם מרגיש על עצמו, זה החיות, לא רק לבני האדם, לא רק לבני האדם. יש פסוק בתהילים, כי היעל תערוג על אפי כמים, כי נפשי תערוג אליך אלוקים. אמרו חכמנו, גם הבעלי חיים במדבר, מה על חי? יש מצב שאין להם מים, הכל יבש, צחיח, שם משהו, אין נהרות, אין גאיות, אין בורות של מים, אין. ממש עברה שנה שכונה בלי מים. באות החיות כולם, הנמר, הברדלס והאריה, למי? לאיילה. הוא לאיילה, תראי, את יכולה לעזור לנו. מה אותה אילה אומרת להם? הנה תראי, אין גשם וצריכים להתפלל אליו למעלה בשמיים. את יש שליח ציבור שלנו, ולמה את? כמו חכמנו, איילה, בדרך כלל יש לה רחם צר, רחם שלה צר מאוד, שמתעברת, קשה לה להמליט, מרגישה צער נורא, קשה לה להמליט. אז היא רצה דורת בהרים, אולי תקבל מכה בין סלע, טיפה להקל מעליה. יש לה צער נורא. אין לה מענה הישועה, אין לה מילדת עוזרת, אין לה כלום. מה עושה הקדוש ברוך הוא? זה פלא גדול. כשהיא מצטערת איילה בצער של עדה, מזמן לה נחש. הוא מקיש אותה ברחם. אז נפתח הרחם שלה, ואז היא מרגישה, השם עזר לה. זה כל אחד ואחד. כל איילה כזאת. אומרים לה חיות איילה, את יודעת לא נקרא צער, את פונה אליו, הוא שומע לך. תעמדי בתפילה לקדוש ברוך הוא שייתן לנו מים. אותה איילה הולכת למדבר, חול יבש, שמש שוקדת, והיא עומדת בפה שלה, בדיבור שלה, לפי שהיא, איך שהיא מבינה, עם הרגליים של הקטנות. עומד בורא עולם, אני שליחת ציבור לפניך, של כל החיות. אני רואה, הם צריכים מים, אין להם. מתחיל לחבור באדמה, אומר חכמנו, שפתאום יוצא נבקע מעיינות מים מתחת האדמה, ואיזה בריכת מים נפלאה, ואז כולם מתאספות, כל החיות מסביב. והיא מסתכלת באמצע אותה, יאללה, הנה, השם שמע את התפילה שלה. אומר דוד המלך על המקרה הזה. בורא עולם, אני מלך ישראל, פונה אליך. כי איילת תערוג על אפיק מים. כמו אותו איילת, מעשה איילת תערוג על אפיק מים, רוצה את המים, ואתה שומע. כי נפשי תערוג אליך אלוקים. כוח תפילה אם נדע לנצל. אנו עומדים בראש שנה עם החיות. כל אחד על... מי אין לו דברים צריך להתפלל. בריאות. שומעים מקרים כל יום השם ישמור ויציל. אין חסינות בדברים האלה. ילדים. מה זה ילדים? לא להביא להם כלכלה ואוכל, לא. שהילד יצא, יעשה רצון אבינו שבשמיים. שיצא ילד מחונך. ילד שלא נסיח, לא נתבייש בו. כמה צריכים תפילה על זה? ונדע לעצמנו, אין בזה שום מוסכמות. הורי, ייתכן שיהיה גם כן מחנך גדול, פדגוג גדול, הורים נפלאים. בלי תפילה הקדוש ברוך הוא, הבן יצא, יפזול למקומות הרחוקים. על פרנסה, כמה צריכים תפילה על כל דבר. הזוגיות, הרווק בלי ספק, הרווקה כפליים, אדם נשוי, על הכל, על כל רגע, אמרו חכמנו, כל הנשמה תהלל יה, על כל נשימה צריכים לבקש. אתה בא לראש שנה, איך תסתכל? האם תגיד רגע, אני מתפלל כמו כולם, או תבקש, אם תבקש כמו אותו עני שאכפת לו, כמו אותו אדם שנמצא במדבר, שהוא נשטף במים ומתפלל מהלב שלו, אז תקבל. אדם בא לתפילה אחת, אומר, מגיע תפילה, נכנס בית כנסת, שם מבט על כולם, איך נראים העניבות שלהם, נכנס ככה ליד המתיישב,
בכיסא, אחות קטנה, מתחיל לי הערות. למה המסגן לא מכוון עליי? למה מעברר נמצא לי על האוזן שלי? מתחיל. מתחיל לדבר. עם זה דימהו, וככה הוא מעביר את רום התפילה עמוקה בדברים שוליים. למה הכיסא והריפוד והסידור? איפה אתה נמצא? בצערה יחכה לך. הצערה מנסה לתפוס אותך לפינה כדי להעביר את השעות היפות ושתיפול בהם. חכם עיניו בראשו, אני בא להתפלל ואני כאילם לא אפתח פיו, לא אכפת לי או שערי כלום. איות ותפילה זה בכוחה לפקוח שערי שמיים, אז איך אני אאבד את הדברים הנפלאים על איך אני אאבד זה? איך אני אאבד את הרגע הנפלא שאני יכול לפנות אליו, יתברך תפילה אליו, על דברים קטנים? כשאתה בא להתפלל בראש שנה, אתה שליח ציבור של עצמך, של הילדים שלך, שכל השנה כולה על הגב שלך. איך תתפלל? איך תיגש לתפילה? ותדע דבר אחד, שאף אדם ושום גורם לא יעזור לך בכלום, רק בורא עולם. אנו אומרים תמיד, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. מה זה אבינו מלכנו? מה ביטוי אבינו מלכנו? אבא, הוא רוצה לתת לבן שלו. הוא רוצה, אבל לא תמיד יש לו אפשרות. הוא רוצה, אבל הוא עצמו נזקק אבא. הוא רוצה להביא, אבל אין לו אפשרות. מלך, הוא יכול לתת, רק הוא לא תמיד רוצה. ממה שהוא רוצה לתת. בורא עולם הוא גם אבא שרוצה לתת, וגם מלך שיכול לתת. הוא יכול. אבינו מלכנו, אין לנו מלך, מה זה אלא אתה? אנחנו פעמים כותב צ'ק לחבר שלו, דוגמה קטנה, 2,888 שקל בלבד. מה זה בלבד הזה? זאת אומרת, לא שקל פחות, מה שקל עושה. אלא אתה, אני פונה לבורא עולם שאין לי עוד שום גורם, לא מתווך ולא חברים ולא אני אסתדר כלום. אם אדם ניגש ככה בתפילה, אתה יודע, כן, יש לי אחריות עליי רובצת. האישה והילדים והפרנסה, ומעל הכל, ומעל הכל, ומעל הנשמה שבקרבי, הנשמה שיש לי שצריך ללמוד תורה ולהתקדם וכל זה, זה, אדם ניגש לפני בורא עולם, אז הוא לא שוכח מדבר, זה קנה, ויש אנשים באים ליום הראשונה, יש להם תוכנית, מה לדבר? כמה פתיחת ההיכל, וכמה תקיעת שופר, והראש זה נכנס לבין ראש, הופך מגמד את הימים הנפלאים האלה, לדברים כל כך גשמיים. לא מעניין אותך בכלום, תתרכז בתפילה, תתרכז בעצמך, תתרכז ב... לא צריך להגיע. סיפר לי פעם אברך, בעל רגש טיפה, אברך האמת ככה, יש לו עדין, נפש, אדם בעל מוסר. אומר לי, באתי לראש שנה להתפלל. הלכתי למקווה, כמו כתוב בהלכה, לטבול, בערב ראש שנה, לטבול ולהסתפר. והכל הייתי מסודר, קניתי הכל, והסתכוננתי, והתלבשתי. ובאתי לישיבה להתפלל, נפלא מאוד. התרגשות קטנה, תפילותיה, וערבית. הרגשתי לי, ברוך השם מתרומם, יצרה. אותי לא תפס. הוא אומר, עמדתי להתפלל עד 18. יפה מאוד, אה? יפה בורא עולם. ואני מתפלל, ואני מגיע למגן אברהם, ואני מתכופף, עושה קריאה, מגן אברהם. אני מתכופף, ואני רואה לפניי, עומד לפניי מישהו, יש לו נעליים יפות מאוד. קנה נעליים איטלקיות. השתקעתי באמצע, מאיפה הוא קנה את זה? למה אני לא קניתי את זה? ופתאום אני אומר לעצמי, רגע, אני נמצא במגן אברהם או מגן נעליים? איפה אני נמצא? הוא שסיפר אחר כך בתוך להראות לנו עד כמה יצרה ינסה בכל פינה אותך לתפוס ולהוריד אותך למטה. כתוב בגמרא חסידים ראשונים, לא בראש שנה, כל השנה כולה. היו שוהים שעה אחת לפני התפילה, באים קודם, לפני של השעה, קודנים. שעה אחת מתפללים, שעה אחת אחרי תפילה עוד שעה יושבים. למה? טוב, לפני התפילה מובן, לפני התפילה מתכוננים. למה אחרי תפילה עוד שוהים? אמרו המפרשים, איך יכלו לרדת לעולם הזה שלנו מפסגה הכי גבוהה שיש, מלמעלה למעלה, דרגה נמוכה. מאחרי תפילה אפשר לחזור לעולם הזה כרגיל? לעסקים, ללכת? איך אפשר? וצריכים להמתין עוד שעה אחרי תפילה. זה מתפללים בעומק הלב. היה פעם בחוץ לארץ צדיק גדול, קראו לו רב מנחם מנדל מקוצק, פורסם האדמו"ר מקוצק בחסידות,
זה היה שם מאוד גדול, מאוד נפוץ. היה גאון אדיר היה. היה גאון אדיר היה. חכם עצום, בבקיע. אתה לו אחות אחד. כתבה לו, אחי היקר, אני מאוד חולה. מאוד חולה. חולה מצב לא טוב. קיבלתי מחלה ואני נמצאת בבעיה קשה מאוד. אני בא אליך יום שני בבוקר, תירפא אותי. אני בא אליך. טוב. הוא קיבל את המכתב, שמע את זה, אמר לה, שמע שתראה, אחותי תגיע פה בבוקר, איך שתגיע, אתה, את השער נועל, אין כניסה. אל תראה להיכנס. שום פנים באופן. טוב, אחותו הגיע ממקום רחוק, והיא ככה כל הדרך, והחיה זה הרב הרי במקום, איך שהיא מגיעה לכניסה לדלת, הדלת נעולה. היא מקישה בדלת בחיוך, פתחו לה, לא עונים לה, אין. שמעת לך, אנשים מפנים, מקישה דופקת, חצי שעה, שעה, אחי תפתח לי, מנחם תפתח לי, שום דבר. והרבה מתעקש בפנים, לא פותח דלת. כל רעבה, צמאה, שבורה, רצותה נפשית, כמוך שעה וחצי, נתה שאין סיכויים, הלכה בחוץ, מרפסת, תחלה לצעוק, בורי עולם, אין לי אף אחד אחר, רק אתה, אתה תעזור לי, אתה תרפא אותי, אני פונה אליך, דיבר לבורך הקדוש ברוך הוא. הוא שמע שחולו ככה פונה, אמר לה, שמע שתקרא לה, תקרא לה שתבוא דחוק, תקרא, טוב, מה שרוצה, אומר לה, הרב רוצה אותך, מה רוצה אותי עכשיו? כן, תכסי. היא באה, דלת פתוחה, אחותי תשבי היקרה, בכבוד, מה? הוא תגיד לי, אומרת לו, אני לא מבינה אותך. אני שעה וחצי בחוץ מקישה ואתה לא פותח, מה קרה לך? אמר לה, תראי, קיבלתי מכתב, אומרת לי, אחי, תרפא אותי. אמר לה, מנחם מנדל לא מרפא, קוראים מנחם מנדל, אני לא מרפא. בואי העולם מרפא, לא אני. כשאמרתי, אתה תרפא אותי, אמרתי, יש לנו כאן בעיה. אני לא יכול לעזור לך בכלום. זאת אומרת, חושבת שאני מרפא אותך. עכשיו שמעתי ממך שאת פנית לקדוש ברוך הוא, אתה תעזור לי, אני עכשיו אעזור לך גם כן לתפילה ביחד, פלא עלייך. במקום לחפש כל מיני מקומות אחרים, תחפש עצמך ואתה נמצא. קראתי בכל לב, אבל בכל לב ענני השם. לא פשוט, לא פשוט, שנדע איך להגיע לקוראה של תפילה. ומעל הכל ראש שלה אמרנו, זה יום הרת עולם, יום בריאת עולם. צריכים להתכונן. מוהב רבותה ליום הזה הגדול. קודם כל, נדע דבר אחד לעצמנו. זה כל השנה כולה, וקל וחומר בראש השנה. מה הוא אומרת? כל הכועס, כאילו עובד עבודה זרה. בדרך כלל, כשמוצאים הוצאות על חגים ועל דברים, יצרה מנסה להיכנס, תמיד להיכנס. כמה קניתם וכמה בזבזתם, ואדם יכול לכעוס עליו בראש השנה. קונים, אוכלים דברים שהם מתוקים. תפוח בדבש, ורימונים מתוקים, ולא אוכלים חמוצים. אם בן אדם מגיע לבית שלו, ואכל את הרימון שאשתו קנתה, וזה לא לטעמו. הוא מרגיש חמצמץ. יכול להפוך את הבית פתאום. ראש השנה. רבותיי, עדיף לאכול רימון חמוץ, ואתה תהיה מתוק, מאשר תאכל רימון מתוק, אתה תהיה חמוץ. זה רק לעורר בך את ההרגשים. לא קרה כלום, שום דבר. לא קרה שום דבר. כל הכועס, כאילו עובד עבודה זרה, לא פשוט. ואם אדם נכעס בראש שנה, השם ישמור ויציל, מה הוא רוצה מהקדוש ברוך הוא? באת לבית, כן מוכן, לא מוכן, תמשיך הלאה. השנה הזאת, רבותיי, זה גם חל ראש שנה ראשון בשבת. צריכים לברך שהחיינו בשתי הלילות. ברכת שהחיינו. ובקידוש אנחנו עושים גם את הברכה של ראש השנה וגם של שבת קודש וכל השמיים, זה גם שבת, גם ראש שנה. בהדלקת נרות, שם הדלקת הנרות. היא מברכת שתי ברכות, להדליק נר של שבת ויום טוב. למה מקדימים של שבת ליום טוב? כי כל דבר, יש לך שתי ברכות לפניך, שתי ברכות. מה אתה מקדים? דבר שהוא תדיר, יותר עושים אותו, הוא קודם לשני. דוגמה קטנה, תלית תפילין. למה מתעשבים מתלית קודם כל אחר בתפילין? כי תלית זה גם בשבת וגם ביום חול. ותפילין זה רק ביום חול. אז תלית קודמת להנחת תפילין לברכה שלה. גם בברכות. שבת היא תדירה כל שבוע, יום טוב פעם ב, אז מברכים להדליק נר של שבת ויום טוב. וצריכים האישה להדליק גם כן נרות במוצאי שבת ולברך להדליק נר של יום טוב. ושם זה בעיה.
קודם כל, היא צריכה לחכות למוצאי שבת, שזה נקרא יום טוב, ולהגיד, ברוך המבדיל בין קודש לקודש. אם היא לא אומרת, זה עדיין שבת עליה. איך היא תדליק הנרות שלה של יום טוב? צריכה להשאיר נר נשמה גדול, נר נשמה להשאיר אותו שידע כל הזמן, עד מוצאי החג השני, וממנו היא מדליקה את הנרות של יום טוב ביום שני. תהיינו מוצאי שבת, ממנו היא מדליקה. כיוון שאסור להדליק נר, אסור להצית אש. מותר להעביר מאש לאש. אז אמרנו, אז היא צריכה להכין נריות, שהיא תכין מיום שישי, גם בשביל מוצאי שבת, שנקרא ערב ראש השנה, יום שני, יש ברכת שהיינו בשתי הלילות. ועדיף לקחת איזה מין פרי חדש ליום השני, שיש שהיינו, על זה גם לכוון, אם אפשרי. בברכת שהחיינו, נעיר הערה קטנה מאוד, עושים את הסדר. גמרנו את הכל, תהיה בדיים, ומחים מוצאי חמנלת, וטובלים את הפת גם במלח וגם בסוכר, כדי שזה מתוק. טובלים את זה גם בסוכר קצת. אגב, למה טובלים את הפת במלח? מלח ולחם אותם האותיות. מלח ולחם אותם האותיות. וכתוב בספרים הקדושים, אתה לוקח את הפת, את הלחם, מדביל במלח 3 פעמים. למה 3 פעמים? שם השם הוא 26, י' כ' ו' כ' 26. נכפיל ב3, 78. אותיות מלח ולחם. למה שמים מלח על כל פת? המלח הוא דבר שנשמר כל הזמן ונשאר כל הזמן, לא צריך, לא מזג אוויר, לא קור ולא חום. מלח לא מתקלקל. וכתוב על כל קורבנך תקריב מלח. על הקורבן שמים מלח. אדם יושב בשולחן שלו. השולחן זה כמו מזבח. אתה יהודי אוכל, תדע לך, אתה עכשיו נמצא כמו בית המקדש על המזבח. זה לא הפקר. אתה שם בפת שלך מלח, כמו שהתורה צפתה לשים על הקורבן, לשים מלח. ראש השנה שמים גם כסוכר, ביחד אוכלים את זה, ואת הסימנים. אגב, יש ברכת שהחיינו על הפירות החדשים. על פי ההלכה, אם הפירות נמצאים לפניך, כל הדברים החדשים, ברכת שהחיינו אחת, את הכל פותרת. לא מברכים על כל אחד ואחד. כדי להשאיר פרי אחד למחרת ששחיינו שיהיה. על תמרים, בדרך כלל, יש בעיה, כל תמר שלא ניכר בו, שהוא מהעונה הזאת, לא ניכר שזה חדש עכשיו, אין על הדקת שחיינו. צריך שיראה שהוא חדש. אבל יש בשוק תמרים לחיים צהובים כאלה, כן? בעליהם מרחים שחיינו, כי זה חדש. יש בעיה קטנה בנושא הזה, קצת בעיה קטנה להעיר הערה קטנה, שאנשים שמביאים את התמר, איך שהוא מחובר לענף, שלם, כן? כמו חג הסוכות, ביום אותו. לתלוש בשבת, ביום טוב זה בעיה, זה נקרא דש. בענבים אין בעיה להוציא ולאכול. פה, כי אין דרך להוציא את התמר מהאשכול שלו. לכן עדיף, אם רוצים לאכול את התמרים הצהובים, להכין את התמרים לתלוש לפני שבת שיהיה מוכן. ואנחנו עושים גם כן, רבותיי, יש לנו תפילת שחרית בבוקר. קידוש, ועושים תשליך. התשליך על מה? היסוד תשליך שעושים אותו. הולכים מקום עם דגים ועושים את התפילה של תשליך. אמרו חכמנו, כל מה שאנחנו עושים בראש השנה, כל מה שאנחנו עושים, אנחנו צמודים, הולכים קו בקו, כמו שאברהם ויצחק הלכו לעקדה. אומר המדרש, כשהלך אברהם אבינו לעקדה, בדרך, הלך לעקדה. השטן יודע, עכשיו יש פה שתי אנשים שיכולים עליה לגבור. בונים את עם ישראל. איך אמר אברהם יצחק? בני, נבנה לפניו היום כיסא. אני ואתה עושים את הכיסא של בורא העולם. השטן בא לאברהם. אברהם, איפה אתה הולך? אמר לו. איפה אתה הולך? בוא לטייל. אבל מה לטייל? לטייל? הולך עצים על הגב שלך לטייל? ולמה אברהם לקחת העצים על הגב שלו? אמרו חכמנו. במקדש, בקורבנות, היו לוקחים עצים שבודקים אותם שלא בהם תולעים. עץ עם תולעת, היו פוסלים אותו. עץ יבש ולא לח, כי לח מוציא עשן. אז אברהם הלך ולקח עץ עץ, בדק אחד אחד על הגב שלו והולכים בדרך. אמר לו, איפה אתה הולך? לא ענה לו בקיצור, אמר לו, אני שמעתי שהשם אמר לך, אתה הולך לעקוד את הבן שלך, איך אתה שומע לו? אמר לו, פורשות. אמר לו, אברהם, מה אכפת לך מה שאני עושה? אני הולך לעשות רצונו יתברך.
עזב אותו את אברהם, בא ליצחק. איפה אתה הולך? עם אבא. לאן? לטייל. מה לטייל? אומר לו. אני שמעתי שלוקח אותך לעקדה, אתה יודע? אומר לו. השטן, איך אתה מסכים? אתה ב-37. תתנגד. מה אתה? אמר לו, תעזוב אותי עמנת כן. דו-שיח שיהיה ביניהם. פלא גדול, יש באמצע ההליכה בין אברהם ויצחק, דר המוריה, כתוב פסוק. ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר אביו, הנני בני. מה זה אבי, הנני בני? מה מדרש כך? ראה השטן שהוא לא יכול עליהם. אמר לו יצחק, תשמע, אומר לו השטן, אתה יודע, עוד מעט אתה תלך מהעולם. תלך מהעולם, גמרנו. אחיך ישמעאל יהיה בבית, וכל הבגדים שלך, כל החליפות, הוא ילבש. אדם שומע ככה, טיפה כואב לו, מה? השני ילבש את הדברים שלו, זה כואב טיפה. מיד אומר לו, יצחק, אבי, בוא בני, בוא נלך ביחד, ואז הוא השתחרר והמשוכו הלאה. הוא רואה, אין לו אפשרות השדן, לא בלבל אותם. אמרו חכמנו, מה עשה? תראו איזה כוח. מה נעצור אותם? יצר להם נחל של מים. פתאום יש מים. יש מים בירושלים? אין מים. מה היה מים? הוא על המקום, העץ הרע של הכוחות, עשה נחל של מים, שאברהם לא ימשיך הלאה. אברהם הולך ושוחה בתוך המים. כמו חכמנו, הוא ירים את יצחק הכתפיים שלו ושוחה ביחד. אברהם שוחה, יצחק עליו. עד שהגיעו מצב קשה מאוד, אמר לו, בעולם, די! מיד השם גר בשטן, התייבש. רואים, אנחנו פלא גדול. כמה יצרה תופס כל הזמן. אגב, בתקיעת שופר, תשימו לב טוב, השליח ציבור, את השופר מכסה בתלית. מי שיסתכל על החזן, שמבין טוב הדברים, השופר מכוסה, לא מכוסה, אומר מדרש ככה. הגיעו להר המוריה. אברהם ויצחק. כתוב, ויבן אברהם את המזבח. אברהם בנה. איפה יצחק? למה לא עזר לו? מה, להרים אבנים לבד? זה לא קל, זה כבד. איפה יצחק היה? אומר המדרש, יצחק רצה לעזור לו לאברהם. אמר לו, אברהם, תשמע יצחק, הגענו עד פה. הגענו לפסגה. אם תעזור לי להרים את האבנים, מה יעשה יצרה? תכף להרים את האבן, יחליק את זה מהיד שלך, ואז יפיל את זה על האצבע שלך ברגל, ותקרב קורבן פסול. קורבן, בעל מום הוא פסול. אז מה? אז מה תעזוב? לקח את יצחק וכיסה אותו בטלית, אברהם אבינו. שמה למטה. לא רואים אותך, אתה לא פה. ואז אברהם בנה לבד. לזכר שאברהם את יצחק כיסה בטלית, אנו מכסים את השופר בטלית גם כן. גם החלק הזה. עושים תשליך, למה? כדי לזכור ולהיזכר באותם מים שאברהם הלך לעקדה גם כן. פירוש שני, למה תשליך עושים במים עם דגים? הדג בורח מכל רעש קטן. פחד שלא תפסו אותו. הדייג אחריו מחפש אותו, בורח לכל פינה. אנו ביום הדין עומדים עם המים לפני הדגים האלה. צריכים להרגיש איך דג פוחד. גם תיכנס לאותו הרגש שתפחד. עושים תשליך בראש השנה. רבותיי, במוצאי שבת, זה נקרא גם כן חג, יום שני של ראש השנה, עושים קידוש, ושם עושים גם הבדלה בקידוש. גם את הקידוש של יום טוב, והבדלה בקידוש. אנחנו אומרים מבדיל בין קודש לקודש, וכי בורא מורה האש, והם בסמים. במוצאי החג, עושים הבדלה על יין לבד. ואומרים, בין קודש לקודש זה ראש שנה, במוצאי ראש שנה אומרים, זה בין קודש לחול. מוריי ורבותיי, השנה חל ראש השנה בשבת. בשבת אין תקיעת שופר. אין תקיעת שופר. התורה אומרת, פסוק בתורה, יום תרועה יהיה לכם, צריכים לתקוע בשופר. ומה זה שופר? כתוב שהתקיעת שופר בהלכה זה אחד הדברים הכי גדולים שיש שיכולים לעזור לנו. אומר הקדוש ברוך הוא, עברו לפני מלכויות, תמליכוני עליכם, תמליכוני עליכם. זיכרונות, שיעלה זיכרונכם לפני על ידי השופר. השופר הזה, הוא יוצר מצב, עלה אלוקים, מה זה עלה אלוקים בתרועה? אלוקים זה נקרא דין. מאיפה הוא מתעלה? מכיסא דין לרחמים. על השופר, הגמרא אומרת שהדרגה שלו
זה הסגולה הכי גדולה להכניס את עם ישראל ליום הדין לחסד. יותר מכך הגמרא אומרת, למה לא עושים תוקעים בשופר של פרה, קרן של פרה, למה לא? כמו של פרה. כתוב שאין סנגור, אין קטגור לסנגור. עשו את ישראל את העגל, עשו את העגל, העגל זה, הפרה היא הבן שלה, זה העגל, אז לא עושים מהקרן שלה, לא עושים תקיעת שופר, שלא ייתכן שקטגור יש סנגור. מקשה הגמרא, רגע אחד, עשו את העגל גם מזהב. כהן גדול היה הולך עם בגדי זהב, גם כן. זה היה בחוץ, אומרת הגמרא. כמו שקודשים נכנס בפנים, הוא נכנס רק עם בגדי לבן, בלי בגדי זהב. ושופר הוא נחשב כמו כהן גדול שנכנס לפני ולפנים. אז שופר בהלכה היא כל כך מעלה גדולה, אמרו חכמים, לא, חל בשבת, אין תקיעת שופר. ולמה אין תקיעת שופר? פשוט, תום הגמרא אומרת. שמה יהודי אחד ישכח את השופר שלו בבית ויוציא אותו מהבית שלו לבית כנסת או כדי ללמוד לתקוע בשופר ויעבור איסור שבת הוצאה מרשות היחיד רשות הרבים, יהודי אחד, בגלל זה ביטלו מעם ישראל כולם את תקיעת שופר. פלא גדול, שימו לב טוב, מהתורה צריכים לתקוע בשבת גם כן, אבל שמה יהודי אחד יעבור איסור דרבנן, כי זה נקרא עסוק במצווה גם כן, יוציא את השופר מהבית של שלושת הרבים, יעבור איסור, אין תקיעת שופר. רואים פה כמה חומרה של פעולה אחת קטנה שיכולה, מה עומק העבירה של יהודי שעושה בשבת איזה עבירה דרבנן. כדאי לכל עם ישראל לא לתקוע. אתה צריך הבנה בזה, רבות, אתה צריך הבנה. איך ייתכן? תראו, יש גמרא מסכת עירובין, פלא גדול. הגמרא אומרת, אדם נודר נדר, אומר ככה, הרי לי נזיר. אני נזיר ביום שבן דוד בא. זאת אומרת, כשמשיח יגיע, אני נקרא נזיר. מה זה נקרא נזיר? לא שותה יין וכו' וכו'. מה ההלכה שלו אומרת? הוא אומר, הרי לי נזיר, אני נודר נדר, אני נזיר, לא שותה יין, ביום שמשיח מגיע, בן דוד מגיע. אומרת הגמרא, כל השבוע כולו, כל השנה כולה, לא ישתה יין, שהמשיח צריך להגיע. בשבת ויום טוב, ישתה יין, כי משיח לא יגיע. אומרת הגמרא, למה משיח לא יגיע בשבת? למה משיח לא יגיע בשבת? עונה הגמרא, תדע לך, הוא יגיע משמיים. שמיים זה תחום אחר, זה תחום אחר, הארץ נקרא תחום אחר, בשבת לא עוברים בתחום לתחום. אז כדאי שמשיח לא יבוא, והוא לא יבוא בשבת, כדי שלא יעבור איסור תחומין. רואים מה זה נקרא איסור תחומין? לא לעבור בתחום בתחום? לא לעבור? זה גמרא. משיח בשבת לא יבוא, שלא נעבור, לא יעבור איסור. משיח בן דוד, איסור תחומין. אז גם בראש שנה חל בשבת, שאדם לא יעבור איזה איסור אחד קטן, לכן ביטלו תקיעת שופר בשבת. אבל אני חושב שאפשר לעשות עוד נקודה חתנה. אבל סוף סוף אנחנו נמצאים בבעיה, בלי שופר, בלי שופר. והשופר, מה הגמרא אומרת? מה התפקיד שלו? שהשטן שומע תקיעת שופר, מתערבב. איך אנחנו יכולים לגשת ליום הדין שחל בראש שנה בשבת, בלי שופר? מוריד, שימו לב טוב. הגמרא אומרת ככה, אני חושב. כל מי שאומר ויחול לשמיים וארץ, כמו שעושה קידוש בערב שבת, הרי הוא נעשה שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. אדם שאומר קידוש בשבת, הוא נעשה שותף. ביום שבת אנחנו שותפים של בורא העולם. השטן יכול להתקטרג על שותף? שטן מתקטרג על מי? על אדם שהוא אדם. על שותף במעשה בראשית, לא יכול להיות להתקטרג. אז בשבת אין צורך בתקיעת שופר, כי הוא לא יקטרג. עוד דבר כתוב, בשבת לא מקבל נשמה יתרה. נשמה יתרה בשבת קודש, ועוד נשמה חשובה. ביום חול הוא עושה עבירות, בשבת נשמה יתרה. אז לא, השטן לא יקטרג עליך כשאתה נמצא בשבת, יש לך נשמה יתרה גם כן, כי זה לא אתה. לכן שבת צריך לתקיעת שופר. ואני חושב עוד נקודה עצומה, ואין לכם ראיה נפלאה מאוד. שגם בעקדה עצמה, שעד העקדה, יצחק ואברהם, שם מצאנו את העניין הזה של להיזהר בהלכות שבת. פלא גדול. הגיעו לאברהם ויצחק לפסגה.
למזבח. כתוב, וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכלת שחל בנו. ייקח את הסכין, נקרא מאכלת. השם אומר לו, אברהם, תעזוב. כתוב פסוק, ויר, ויר. והנה איל אחר נאחז בסבח בקרנב. נשים לב טוב. מה קרה פה, באותו מעמד? עומד אברהם ויצחק. הגיע איל, הגיע איל. האיל ברח, פסוק בתורה. והנה איל אחר ברח נאחז בסבח בקרנב. רבותיי, מה הגיע, למה הוא ברח? הוא ברח, למה הוא נאחז? פירוש אחד פשוט, מסבירים. אמר השטן, בורא עולם, אתה רוצה להציל יצחק אבינו מהעקדה? להציל אותו עכשיו? על המזבח. למה לא? יעמדו בניו במדבר ועשו את העגל. עגל זה כפירה בקדוש ברוך הוא. שימו לב טוב. ומה הרמז? ויר. והנה איל, איל אחר נאחז בסבח. איך הוא בסבח? סמך בית חף. אחר המילה סבח, והנה איל אחר. אחרי סמך איזה עוד יש לנו בעברית? עין. אחרי בית ג' אחרי חף ל', זה עגל. והנה איל אחר נאחז בסבח. אחר רוצה להיות סבח, רוצה לעגל. אז איל ברח. לא צריך להציל את יצחק אבינו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רגע אחד, רגע אחד, אתה צודק. אבל זה יצחק. עגל גימטריה בחשבון 103, עין 70 ג' 3 ל' 33. משחקתי כן תפילת המנחה, נכון? מנחה בגימטריה 103 בדיוק. אמר לו, מנחה שישחקתי כן, זה כנגד העגל. אז העין נעצר. אבל בוא נותן, אבל זה פירוש נפלא מאוד, שימו יותר עמוק. למה העין ברח והוא נעצר בסבח בקרנב, בעץ? מוריי ורבותיי, ביום טוב בשבת יש איסור צדה. אסור לצוד בעלי חיים. אסור לצוד. אתה הולך בספארי, אתה הולך במדבר, רואה איזה איל. אסור לתפוס לו. גם דגים אסור לתפוס בשבת. זה נקרא צדה. אסור לצוד. דבר שיכול לברוח, גם השאלה בהלכה, בא לך ציפור לבית, תלוך לזה לשאלה של צד. זה שלא ממשלה. אסור בשבת לצוד. זה איסור שבת. עומד אמר, הנה, בא עקדה. אה? עכשיו, יש פה איל. האיל הגיע, על פי ההלכה, זה יום טוב, שבת. אסור לתפוס אותו. האיל ברח. עכשיו מה קרה? כיוון שהוא נתפס, הסתבך בקרניים שלו, בעץ, זה כבר נקרא ניצוד ועומד, כבר כאילו שהוא קשור, הדבר שהוא קשור, איל שהוא קשור, אפשר אותו לתפוס. אז אברהם אבינו לא נגע בעין, כי שבת יום טוב, אסור לנגוע בו. הוא ברח, נאחז בסבח בקרניו, הוא כבר נקרא קשור ועומד מאליו, ניצוד ועומד, אז הוא לקח אותו בקרוב. רואים אנחנו פה פלא גדול, שגם את הנקודה שאם זה חל בשבת, לא לנגוע בו, גם אברהם עשה את זה. חל ראש שנה בשבת. לא תוקעים בשופר, למה? כדי לעורר את הזכות של אברהם אבינו שלא רצה לנגוע בעין לפני שנתפס, כי זה חול שבת. ולמבינים טוב, כמה כל דבר אנחנו עומדים. אדם בא לבנק, אדוני המנהל, תן לי אשראי 100,000 דולר. מי אתה? שמואל לוי. שמואל לוי, אתה מבוקש בעצמך, מחפשים אותך כבר על חובות ישנים. עוד דבר אליו, זה הרבה, אתה שיהיה פה, רוצה לפועל. טוב, בא מישהו אחר, מי אתה? יצחק כהן. מה אתה רוצה אשראי? יצחק כהן? יש לה גם כהנים ולווים בעיות, מה? אומר אדוני, נכון, אני חייב חובה, שמה, אבא שלי, זה אבא שלי, מאחד העשירים הגדולים בשוק, כבד, אבא שלי, פלוני, שמואל כהן, אתה הבן שלו? בסדר, קח את האשראי. האדם מבקש זכויות בזכות האבות. אנו באים בראש השנה, בורא העולם, מה אנחנו? בעלי מלא חובות, מבוקשים כבדים, מחפשים אותנו כל הזמן, אבל מה? ראש העולם. אנחנו באים של אברהם אבינו, של יצחק אבינו, מבקשים חסדי אבות. אנחנו תלויים בורא עולם בחסדים שלך. אם ככה, אתם הבנים של אברהם, יצחק ויעקב, תקבלו הכל. רבותי ראש השנה צריכים לנצל את היום הזה, לא לכעוס על כלום. כתוב בהלכה, גמור להתפלל,
לא כדאי לישון לפני הצהריים, גם לא בתפילה. כתוב מי שיושן בראש השנה, מי שיושן בראש השנה, לפני עד חצות, המזל שלו גם ירדם. כשהמזל נרדם זה לא טוב. כשהמזל נרדם זה בעיה. מאחרי חצות, אם קורא בראש טיפה אפשר לשון. אבל, עוד דבר, הרבה עושים קוראים תהילים. לגמור תהילים בראש השנה, אחרי התפילה, אחרי מוסף, אחרי שגמור לאכול, קורא תהילים. לנצל את היום הזה. רבותה, לנצל את ראש השנה. עלה אלוקים בתרועה השם בכל שופר. תקעו בחודש שבת, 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 תף, תקעו בחודש שבת. לכן, כמה צריך לנצל את היום הזה, פרט בבית, אמרתי הכל. חמר קונה ראש, קנה ראש כבש, קנה ראש כבש. טוב מאוד, הוא מסודר, אבל שיהיה חלק, שבשר יהיה קשר לגמרי. עושים בשולחן, הוא מנה לי ראש. האבא אומר, נה לי ראש, לא זנב. האישה אומרת, נה לי ראש. הוא, זה בעיה, גם האישה ראש וגם בעל ראש. הילד מה אומר? נה לי ראש. מה זה? שתי ראשים זה בעיה, ראש אחד זה לא פשוט. מה זה לראש? איך תקנו להגיד לראש לא זנב? רבותיי, לראש שדבות זה לא ראש כמו שמבינים. לראש שדבות, למד, לעשות ראש רצון אבינו שבשמיים. לראש שדבות, למד, לעשות רצון אבינו שבשמיים. לא רצון שלך, מה שאתה רוצה, מה שהוא רוצה תעשה. החוכמה היא לעשות מה שהוא רוצה, לא מה שאתה רוצה. תן לי לראש, להתקבל כוונה. וראש שנה רבותיי, הכל חותמים, את הפרנסה ואת הבריאות, את הכל חותמים. את הימים האלה כדאי לנצל אותם בצורה נכונה, בצורה מרוממת. רבותיי, ראש שנה זה אדם בא לקבלן, רוצה לקנות דירה. אמר לו תוכנית, תן לי עוד חדר, שי, פרון עוד חדר. שים לי חלון, שים לי מזגן. לוקח פרון, קבלן, בתוכנית, שיטוטים, בבנייה יקבל הכל. אבל אחרי שהבניין כבר גמור, רב קומות, רוצה חדר לשים לו. מי עלי קומה 20, 20 חדר למעלה. היית מבקש בהתחלה, הכל יותר קל, שהבניין גמור, כמה צריכים לעבוד מחדש ולבחון. ראש השנה רבות את תוכנית של כל השנה כולה. אפשר לבקש הכל מהקדוש, הוא תבקש. אבל תבקש. צורה נכונה. תבקש בנו שידע איך אומרים, צריך לתפוס. רבותיי, כמה זה יום גדול וחשוב, יהיה רצון שנזכה באמת. שנעשה רצונו כרצונו. בשנה עד שנה. לכל עם ישראל, שנה של ברכה, שנה של גאולה, של גילוי האורות, שנה של משיח צדקנו, שנה של בריאות, שנה של שמחות ירתון, ויהי רצון שבעזרת השם שנזכה השנה הזאת בקרוב לגאולה שלמה, השתא בעגלא בזמן קריב, וכן יהי רצון לומר אמן. היום זה פטירת שרה אמנו. פטירת שרה אמנו, רבותיי. פלא גדול. תראו, שרה אמנו, עד גיל 90 שנה, עד גיל 90 שנה, בוא ילדה, והיא נפקדה בראש שנה, בראש שנה נפקדה שרה, נפקדה רבקה, נפקדה רחל וחנה גם כן. למה ראש שנה נפקדה? ולמה כזה עד גיל 90 שנה, 90 שנה נפקדה? אמרו חכמנו, למה? שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של צדיקים. צדיק, אם יש לך הכל בקלות, אתה לא מתפלל. תוך שנה תאומים, תוך זה יש לך לדיב. מה צריך את הקדוש ברוך הוא יכול? בורא העולם רצה שיחסר לצדיקים, לא יהיה להם הכל. עד 90 שנה השאיר את שרה אמנו בלי ילדים. הגר הייתה שפחת שרה. אמרה לו אברהם, בוא אל שפחתי. אומר המדרש, הגר את אברהם מיד, על המקום. אמרה, הגר אתה אומר את כולם, אתם רואות? אני הצדקת, ושרה כאילו עושה עצמה צדיקה. ומה ראיה? אני נפקדתי והיא לא נפקדה. עד כדי כך. אומר המדרש, עם כל זה, היה לה אוהל מיוחד, אוהל גדול היה להגר, כל מי שהיה מבקר את שרה אמנו, באים אליה האורחים, אומרת להם, לכו להגר, תבקרו אותה. היא אישה חשובה גם כן. שרה שהולכת אליה אנשים שהיא תרגיש שהיא לא שפחה איתה לעבר. הפוך, חשובה. והגר הפוך. אני הצדקת. אני, יש לי הכל, ושרה כלום. הביאה את שרתה לביתה. ועם כל זה, עם כל זה, מוריי ורבותיי, כמו חכמנו, כשאמר אברהם לשרה, אנו הולכים, לאן? אתה לוקח את יצחק, לאן? אמר לה, הבן גדל, גדל, ועוד לא למד עבודה של הקדוש ברוך הוא. ילך בהורהו, אני אקח אותו, אני אלך. הראה לו איך עובדים את השם, את הדברים הפנימיים. היא הסכימה, אומר המדרש, פלא גדול. כשהלך אברהם ויצחק לעקדה,
בא השטן, אומר לה, שרה, איפה הלך הבן שלך ואבא? אמרו, לומד תורה לישיבה. אמר, איזה ישיבה לימוד תורה? איזה ישיבה? בואי תראה איפה הוא הלך. כתוב שאמר לה, תעלה על העץ, כמה מגרש, עצה עץ גבוה, עץ תמר, והשתכלה מרחוק, מה היא רואה? איך שהיא לוקח את המאכל, את הסכין, ושמה יצחק אבינו. איך שהיא ראתה את זה, פחה נשמתה. אחרי הקדה כתוב, אגב, כתוב, אחרי הקדה, וישוב אברהם אל נעריו. אברהם שב לבד. איפה יצחק היה? איפה יצחק היה? וישוב אברהם אל נעריו, ויצחק חנה, אומר המדרש, אמר אברהם אבינו, אני מפחד על יצחק, מהפחד שלי. שהעולם יראה, הנה, אותו בן ניצל מהמזבח, אותו בן, במקום היה איל בא משמיים, זה אדם גדול. הסתכלו עליו כולם, זה יצחק זה, אתה ניצלת? הסתכלו עליו, ישימו בו עין, כך כתוב. ויכול להיפגע יצחק. שלח אותו לבד בלילה. חוזר בפלא גדול. לכן, וישב אברהם, בלי יצחק, שהעולם לא יראה אותו. אמרו כן, לפעמים, אדם יכול להינצל מהעקדה, אבל מעין של אנשים, לפעמים זה יכול להזיק בזה. סתם בבמה מוסגר, המוסגר. בכל אופן, חוזר לאברהם אבינו, איפה שרה? נפטרה. רבותיי, מה זה פרחה נשמתה? מה זה? למה שרה ממנו פרחה נשמתה? עמדו על זה הרבה מפרשים, מה ההבדל לאברהם לשרה? אברהם זה עמוק. היא לא נפטרה בגלל שהפחד שלה שיצחק ילך מהעולם, לא. פתאום היא רואה שאברהם עוצר, עוצר אברהם אבינו, ולא ממשיך את הקורבן ביצחק. היא אמרה, מה? יש לי בן שלא ראוי לקורבן? יש לי בן שלא פסול? הצטערה על החלק הזה, פרחה נשמתה. לא על זה שהצטערה שקרה, מה שהפוך, למה לא זכתה לראות את השלימות שלו? זו עומקם של הדברים. שרה אמנו, חזל אומרים, ידע למצרים, והיא הייתה צנועה, גדרה הצעה בצניעות והריות, לכן כל הנשים במצרים היו צנועות, למה? ששרה אמנו אישי שבהם. שרה ואברהם. רבותיי, כמה אנחנו צריכים להבין דבר אחד? איך אמרנו פעם אחד? נסיים. האבות, אברהם, יצחק ויעקב, עם מספור תאותיות שלהם. אברהם, חמישה אותיות, אברהם, חמישה אותיות. יצחק, ארבע אותיות. יעקב, ארבע, נקרא 13. אברהם, יצחק, יעקב, 13 אותיות. האימהות, שרה, 3 אותיות. רבקה, 4. רחל, לאה, גם 13. יחד, 26. שיהיה ברוך הוא. שרה אמנו, שהייתה הראשונה שהשרישה לנו כל עם ישראל, רצו שנזכה באמת, שנזכה. זכות שרה אמנו. תעמוד לנו ולכל ישראל לגאולה של המחנה יהי רצון ונאמר אמן. מורי ורבותיי, אנחנו אחרי השיעור מיד נעשה כאן התרת נדרים. התרת נדרים נעשה לכולם יחד, התרת נדרים פה נעשה. ואחרי זה, ידע השם ברך, נעשה שיעור ערבית ולערבית, ואחרי זה נעשה סליחות ברוב עם בידע השם ברך. עוד מילה קטנה נגיד לכם, אני רוצה לברך את כולם. יהי רצון, קודם כל שאלה דבר מורכת. כשהוא ייתן לכם ברכה, רווחה והצלחה, בתוך בריאות, בתוך נחת, בתוך שנים רבות ומאות טובות. וכן יהי רצון ונאמר אמן.